ערב טוב קריית שמונה, שבוע טוב לכולם. לי קוראים עבדאללה זועבי, תושב הכפר סולם שליד עפולה. באתי היום לקריית שמונה להזדהות עם הכאב והמצוקה שלכם, שהיא הכאב והמצוקה שלי. זאת הפעם הראשונה בחיים שלי שאני נמצא פה, בין ההמון הרב הזה. אני שמח להיות בין ההמון הנהדר, שמח להיות חלק מהמאבק הצודק הזה, ואני מתרגש וגאה בחום ובאהבה שהענקתם לי. בתור אזרח שעוקב בדריכות אחרי האירועים שסובבים אותנו, התרגלתי לראות את שם העיר קריית שמונה כובש את הכותרות בעת התלקחות ביטחונית בגבול הצפון. אך היום הפריפריה קריית שמונה מובילה מאבק חברתי צודק שאין כמוהו, והיא עומדת בראש החנית ובראש החזית הצפונית במאבק הזה. אני, עבדאללה, רגיל להיות חלק מהקולקטיב הערבי בישראל, קולקטיב שהמצוקה שלו עמוקה ומורכבת, והגיע הזמן גם להגיד את זה. מצוקה זו מתבטאת במחסור בקרקעות ובתשתיות, באי שוויון זכויות, ובמיוחד כשיותר מ-50% מהאוכלוסייה שחיה מתחת לקו העוני הם ערבים. אך לאחרונה מתפתח לו קולקטיב רחב ומקיף יותר שמאחד ומאגד בתוכו את כל האוכלוסיות הנחשקות והנשחקות, ובמיוחד האוכלוסיות שמתגוררות בפריפריה דוגמת קריית שמונה, היישובים הקיבוציים והיישובים הערביים. תרבות המחאה הציבורית בישראל הולידה קולקטיב זה. הוא נולד מתוך תחושת קיפוח, אפליה, גזענות, אי צדק חברתי וחלוקת משאבים כלכליים שנויה במחלוקת, שמעמיקה יותר ויותר את הפערים בין שכבותיה של החברה. במקביל לתרבות המחאה הציבורית שמתפתחת בעולם ובמזרח התיכון בפרט, מתפתחת לה מזה עשרות שנים מדיניות כלכלית ניאו-ליברלית וקפיטליסטית שמטרתה להגדיל את הרווחים של הטייקונים תוך ניצול מעמד הפועלים והשכבות הבינוניות והחלשות. לצערי הרב, מדיניות זו יוצרת סיטואציה אכזרית ומיוחדת במינה בישראל. יותר מ-80% מהמשאבים הכלכליים של המשק נמצאים בשליטתם של פחות מ-20 משפחות בישראל ששולטות בשוק. הגיע הזמן לעשות את זה. צריך לשתף עולם ביחד, גברים ונשים, חילונים ודתיים, צעירים וזקנים, ערבים ויהודים, כדי לעצור את המדיניות הכלכלית הזאת שתעמיק יותר ויותר את הפערים בין רבדיה של החברה. ואני אגיד שני משפטים בערבית. אנא אעי ג'יידן אנא הונאליקה פווארק ואיכתלפיית פיל אחתג'אג'את פיל ווסטיים ולכן נחנו שעב אלחיאם ואג'ב עלינה נזול לשוארע ותנאום נאס אלעדאלה אלאג'תמעיה צדק חברתי. העם דורש מהמדינה ומהממשלה לקחת אחריות, כמו שהיא דורשת מאיתנו לקחת אחריות. העם דורש לקבוע חלוקה אחרת של התקציב ולהתוות סדר עדיפויות חברתי חדש. העם דורש לפתור את מצוקת הדיור והקרקעות ותוכניות המתאר המוניציפליות. לא יכול להיות שיש שתי הורדות של מיסים של החברות ושל הטייקונים שמרוויחים, קרי להרוויח יותר, לשלם מיסים פחות. זה לא יעבור, זה לא יעבור יותר.
העם דורש צדק חברתי ולא צדקה חברתית. העם דורש צדק חברתי.